היי, מה שלומכם? בווידאו הזה אני מלמד איך לנגן את השיר הנשיקות שלי של עומר אדם. אז בואו תצטרפו ונתחיל. הנשיקות שלי, את הדמעות שלי, את הלילות איתה, חלומות שלנו, לא שלי, ואת כבר לא... לי קוראים עופר לערוץ הזה, קוראים גיטרה בקליק. אם עוד לא נפגשנו, אתם מוזמנים להירשם, יש פה הרבה חומר טוב שאתם יכולים להתקדם איתו. אם אין לכם בכלל ניסיון בגיטרה, זה בסדר. אל תתחילו אבל מהשיר הזה, יש כאן למטה קישור איך להתחיל עם זה. וזה משהו שיקח אתכם ככה דרך שלב שלב, יהיה לכם יותר קל אחרי זה לחזור לפה וללמוד עד המון שירים. שימו לב, האקורדים רשומים למטה. אם אתם רוצים לנגן עם השיר המקורי, תשימו אותו, את הקאפו בשריג רביעי, ואז יישמע בדיוק אותו דבר. בסדר? עכשיו, אני חושב שהגיטרה שמכוונת חצי טון נמוך, ואז מנוגן באקורדים אחרים, אפשר לנגן את זה בכמה צורות, בקיצור, אני לא אשגע אתכם. אני מצאתי לכם את הצורה הנוחה יותר לטעמי, אז שימו לב, אני כרגע מלמד את זה בלי קאפו, אם תרצו, נשים קאפו וזה יישמע אותו דבר. אז יש לנו ככה. אז בואו נתחיל. אז בעצם האקורד הראשון זה EM, מספיק לכם ללחוץ פה שריג שלישי ומיתר שש פתוח, אז שש ואחד. עוברים לשני, בסדר? ואז ניגנתי 2, 1, 2. אז זה טעם. סבבה? יופי. עכשיו AM 7. בעצם אני מחזיק AM עוזב את זאת. מנגן את הבאס ואת 2, 3 ו-4. עברתי לשריג 3 על מיתר שני. ואת הראשון פתוח. אז בואו ניקח את ה-AM הזה עוד פעם. יש לנו... באקורד הראשון אני נותן את הבאס ושלושה מיתרים ראשונים כשזה לחוץ. אז יש לנו... ב-D, אני נותן את הבאס ואת שלושת המיתרים הראשונים, ואז שני, אז את השני, שני ראשון שני. כמעט סיימנו את הריף כבר, ועכשיו זה אולי טיפה קשה, אבל לא יותר מדי. מיתר 5 שריג 2, מיתר 2 שריג 4 ביחד, אפשר עם הזרת, מי שלא מגיע. ניקח את זה מ-D, שני, שני ראשון שני, ביחד. נחבר את הכל. שלב שלב, אם זה עדיין מהיר לכם, ניסיתי כזה יותר לאט, אבל אתם יכולים להאיט את המהירות ותעשו את זה אפילו עוד יותר לאט. אז בואו נעשה את זה ברצף, 3, 4. ומתחיל לשיר. האקורד שם זה בי, אבל אפשר לעשות בי שבע, ככה יהיה לכם יותר זורם לדעתי. תסתכלו בתמונה איך עושים את זה, בסדר? אני פשוט פורט שתי פריטות לאקורד. AM 7, D, בי שבע, פעמיים. פעמיים התכוונתי שהשורה הזאת חוזרת פעמיים. D, בי שבע שוב, אפשר גם בי רגיל. עכשיו יש לנו שורה הבאה, סתכלו על האקורדים שהורדתם. פה יש שינוי, זה
התחיל ב-EMAM, ועכשיו B7. פעם אחת EM, פעם אחת D. בגלל זה הם רשומים באותה תיבה. בסדר? B-M, B7 ו-EM, D, C-L-Bus, G, שזה בעצם C. אפשר גם רק C, אבל זה ישמע לכם יותר. C, ושהבאס שלו זה המיתר השישי. עכשיו אני עושה C, ושם המוזיקה נעצרת. בעצם אתם יכולים רק להחליף את הבאס הזה בעצם. אתם רואים את מיתר 6 סטריג 3, אני עובר למיתר 6 סטריג 2 ומנגן רק את זה. ומפה זה עובר לפזמון. ראיתם? האקורדים יחסית פשוטים למי ששולט כבר באקורדים. פזמון. EM, AM, D, B7, ובסוף יש לנו את אקורד C. פזמון, 3, 4, תחזירי לי את הנשיק. C, עוצרים על C. המנגינה הזאת מלווה את הזמר ששר. אז אם אתם נגיד מלווים מישהו ששר או מישהי ששרה, אז אתם יכולים להמשיך בתפקיד הזה, ועל גבי זה השיר קורה, הבית קורה. בסדר? אם אתם רוצים להתקדם עוד בפריטות ובעוד דברים נוספים, יש פה גם קישור למי שכבר מנגן, נקרא גיטרה בקליק למנגנים, שאתם תלמדו שם עוד כל מיני סוגי משקלים ומקצבים, אם ככה רק התחלתם ואתם יודעים את הבסיס. אתם מוזמנים לבדוק את זה. לייק לסרטון אם לא נתתם, ואני אשמח מאוד לקרוא תגובות שלכם פה, אם הסרטון תרם לכם, תנו איזה מילה, וחומר אחר שהייתם רוצים להתקדם בו, אז נתראה בשיעור הבא, להתראות.